פה נפל לי על הרגל, זה. על הנעל. וואה, איך הצלחת לקום ממנו? לא יודע. ככה? זה אני חייב לנסוע בסוף כמו קודם. אני אנסוע בסוף. אני אנסוע בסוף. מה? אני אחרון. דווקא בירידות אתה צריך להיות ראשון, כי אז אתה פותח לנו מרחק, וזה טוב, זה חשוב. אתה זוכר, צעקתי עליך טיסה, איבדתי מרחק ממך. כן, תנור. לא מהירידה עכשיו, לא ידעתם לי שיש מדרגות כאלה עכשיו. לא ידענו, רק המניאק. נו, השארתם אותי מאחור. אבל ירדנו ככה בשקט את הקטע הכי טכני של היום. אני חושב, ממה שאני יודע להגיד, אולי עוד בכיוון למצדה יש אולי עוד משהו ככה. מה, זה היה משהו, תשמע, עם אופניים רועד לי פה הפופיק הזה עם האופנוע הזה. לא, ירידות, בסדר. עכשיו, בחבר'ה של ברדה עשו את זה בעלייה. עם אלה? לא עם אלה. לא. הקטנים? עליתי את זה מלא פעמים. עשית את זה? שאלתי לך, אתה נוסע על הקו של הצינור? אמרת לי לא. לא, מתי אמרתי לו? כל יום אמרתי נוסעים על הצינור. לא, זה תחבורה לי חושב בעיה. אבל למה? מה זה, קטנים זה כלום? מה זה עלייה? כן. היה על הרגל. זה היה על הרגל. כן, פה זה היה על הרגל. אז תשמע. לא שקרב או משהו. גם כתוב שזה היה על הרגל. אבל איך יצאת? איך יצאת? איך יצאת? עמדתי ככה. אתה יודע מה הגן עליך? אתה יודע מה הגן עליך? התיק האחורית. הוצאתי את הרגל, ואז הרמתי אותו. מה שהגן עליך לדעתי זה התיק האחורית. לא נתן לו למוך אותך. גם אם הוא היה נופל עליי לא היה קורה לי כלום, כי זה היה ממש בילוק איטי כזה. לא, אבל משקל, עליך, על הרגל, יכול לעקם לך מפרק. ואחרי שכבר הרמתי אותו, צריך לקחת אותו אחורה. אלה, יש לך חוויה, חתיכת חוויה יש לך. הרמת אותו לבד, אני עוד לא הבנתי את האופנוע שלי לבד. אתה יכול להרים אותו לבד. אתה יכול, אפשר, אני הרמתי אותו כבר איזה 5-6 פעמים לבד. כן? אני מעלה אותו בקלות עם עוד ביחד. יאללה, טוב, טוב. הנה בחור יפה, צעיר, כמו שעון יורד. תשתק את זה. מה, איזה יופי של וידאו יש לך, אבי, חבל על הזמן. לא הקראתם אותי יורד, איך זה למעלה? אתה רואה את הפסגונת מימין לעמוד? יש כזה פסגונת? הקטן הזה? כן, קטן, משם ראיתי שנתקעת כאילו, ואז התחלת לרדת. שתו מים קצת. כבר אמרתי, אני בא ברגל לעזור לך. כן, ראיתי, בגלל זה אמרתי לך לא, זהו, כי בדיוק כבר ניצחתי אבל לא הבאתי את הדברים, זה לא, בוא. לא, בגלל זה עשיתי ככה. ככה זה עולה, זה בסדר, וככה עזרה. ככה אנחנו נדע לעשות את זה טוב. בסדר? שתי ידיים זה בסדר? שתי ידיים זה בסדר? זה המילה אוקיי, ואז יד אחד זה עזרה. ואנחנו שמנו סימן, ואז יהיה לנו אוקיי. שתי ידיים, נראה אוקיי? כאילו יד אחד הכל בסדר. לא. ככה זה עזרה. לא. שתי ידיים שאתה פנוי ואתה יכול לעמוד. אוקיי. אתה תקוע מתחת, אתה יכול להרים רק יד אחד. אבל זה שתי ידיים ביחד, לא כל אחת לחוד. כן. שתי ידיים ככה, זה עושה את המילה O, אז אנחנו נדע שיש לנו סימן. ויד אחד. אני יכול פיפי? כן, בדיוק.